אוקיי, עידו, הנה מגיע הבשר שלך. 7 שנים של אי אכילת בשר מגיעה לקיצן היום. היום אתה נפתח בביטוליך הבשריים, או הצמחונים למעשה. עידו, מה יש לך להגיד על העניין? אני ממש מתרגש, באמת. ולמה אתה מתרגש? למה אתה מתרגש? כי זה אירוע היסטורי. באמת? למה, מה את אומרת על העניין פה? אני לא רואה. אתה מאוד מנימי. מה זה? וואו, צ'יזס כמו שנאמר. Actually, a little bit Jewish. What? You know, it's a historical moment for us. This guy, he didn't eat meat like 7 years. No, good. לא, thank you. Another wine? Yes. אוקיי. עידו, קדימה. אני רוצה אותך נוגס בעסק, לפני שאני אכבה את המצלמה. עידו, תגיד שהחיינו. אני אגיד בתיאבון. הנה רבותיי. תאכל. 7 שנים, אה? מי? נהיית ככה ביסו של ה... טוב עידו, מצלחה, להתראות צלחת, ביי ביי.